אנחנו שלושתנו נוב 9. אני התגייסתי לפני שנה וחצי. אז מה זה יוצא? מרץ 21. מרץ 21, כבוד. כבוד. עד מתי? אנחנו בתקומה, בדרום, ונכון, אנחנו בהפסקת אש, ואין יותר פיו פיו, אבל הולך להיות פייר, יאללה, בואו, מתחילים! מה הסטיגמה הכי קשה שהביאו על שריון? שהם אנשים מפגרים. יש להם בעיות גב. יש להם בעיות גב, שהם מפוקים במוח, אבל... לא יודע, זה לא פוגע בי. איפה אנחנו נמצאים בעצם? קודם כל, החטיבה עצמה בתמרון. כרגע, כמו שאתם מכירים, יש הפסקת אש, הלוחמים יוצאים החוצה להתרענן, כמה גדודים בפנים, כמה גדודים בחוץ, מרעננים ועוזרים באמת להחזיר את הכשירות של הרקם ואת כל המוכנות של החיילים עצמם, שהם ייכנסו להתקפה בפעם השנייה, ייכנסו בצורה טובה ביותר, אפילו יותר טובה מאיך שהם היו. החלום שלך. החלום שלי זה להיות שחקנית. התקבלתי לבית ספר למשחק, ליורם לוינשטיין. ואני מחכה שתיגמר המלחמה כבר, כדי שאני אוכל להוציא את כל הטראומות שלי על הבמה. מה שלומך היום? בסדר, עובדים, מחכים שהגדוד יצא מעזה, הכל בסדר. מחכים להם עם מה? עם דרבוקות ועם מתוקים? כל מיני הפתעות, לא נפרסם יותר מדי פה עכשיו, אבל... עכשיו, אתה מראה לנו בעצם את הנגמש, נכון? נגמש, בואו. יאללה, בואו נלך עם סמי. איך קוראים לנגמש? יש לו שם? זה קוראים לו 14 א'. אז יאללה, בואו ניכנס, תכניס אותנו. מה שלומך? בסדר, אנחנו פה כרגע רק 3 אנשים, אמורים להכניס פה 10 ויותר. 10 אנשים? כן, כן. איך אפשר להיכנס פה 10 אנשים? זה קופסת סרדינים הדבר הזה. ממש קרובים אחרי זה, אני מניחה. כן, אוהבים מאוד או שונאים מאוד. אתה רוצה כזה להשלים לי את השיר הבא? איזה שיר חדש, אתה בטח מכיר אותו, של נס וספילה. הייתי עכשיו 50 ימים בתוך עזה, לא הקשבתי לכלום. חבל, זה בנגר כאילו. גולני. 1-2 שוט. נחלאוים. 1-2 שוט. שריון! 1-2 שוט! ייי! איך שומרים על המורל של החיילים שמתחתיך 50 ימים בתוך הלחימה? אני חושב שהחיילים מבינים היטב את המשימה, מבינים את ערכיות המשימה, מבינים למה אנחנו נמצאים פה ומה החשיבות שלנו כאן. ואני חושב שהחיילים, והם גם רואים את זה עכשיו, שהתחילו לשחרר את החטופים שלנו, שהם רואים את הילדים שעברו את הסבל הזה בשבי חמאס, שמגיעים הביתה, אני חושב שלא צריך יותר מזה כדי להיות המורל שלהם. בשביל זה הם התגייסו, בשביל זה הם התאמנו, והם מרגישים שהם ממשים את כל היכולות שלהם, בשביל זה הם פה. למזלנו יש גם רגעים באמת יפים, ממש ממש יפים. יום אחד הייתי במשמרת, ואז ב-4 בבוקר, אשתו של אחד החיילים שנמצא בעזה, אז אשתו ירדו למים, ובאמת עשינו כל מה שאפשר כדי להוציא אותו משם, הוא הגיע לילדה של הילד שלו. קוראים לילד. תקשיבי, אני אמרתי שלא משנה, לא קוראים לילד הזה בארי. אשקלון דרום. בוא נעשה את מה שקורה עכשיו. זה למילים! מה שקורה... זה, אתה מכיר? מה שקורה... עכשיו, 3-4 ו... 2-1 מה שקורה... עכשיו! וואו!